זוהי מערכת עיסוי עליונה המורכבת משש אבני ג'ייל חמות בעלות מבנה מיוחד, שנעות בתנועות מגוונות מגזע המוח עד עצם הזנב. תנועה זו מעניקה עיסוי עמוק לשרירי הגב, תוך כדי פליטת קרני ספרה אדומות לתוך השרירים. פעולה זו מגבירה פעילות תאית וזרימת הדם לשרירים המבולקים הדחוסים, ובכך לשחרור וחיזוק שרירי הגב והשכבות. שרירי הגב חזקים וגמישים בולמים את כל התנועות הלא נכונות העלולות להפסיק לעמוד השדרה, וכך מגינים על פגיעות עמוד השדרה לפני התנתקות כגון דלת או פריצת דיסק. בנוסף להגנת עמוד השדרה, פעולת מערכת העיסוי עליונה משחררת את שק העצבים שיוצאים מגזע המוח עובר בתוך עמוד השדרה ומגיע לכל חלקי הגוף השונים, פנימיים וחיצוניים. שק העצבים משוחרר מעביר את פקודות המוח בצורה תקינה ובכך לתפקוד נכון של חלקי הגוף השונים, ואת זה נרגיש בפעילות היומיומית שלנו. מערכת עיסוי תחתונה תמיד בנויה משש אבני ג'ייל חמות הנעות לכל אורך הרגליים, תוך כדי עיסוי עמוק של שרירי השקיים ופליטת קרניים אדומות לתוך מערכת הדם. קרניים אלו גורמות להמרצת זרימת הדם וניקוי מערכת הדם מזיהומים שונים, אולם זה פותחת ספינות חלקיות בוורידים מימין ומאפשרת זרימת דם טובה ברגליים. זרימת דם טובה ברגליים פותרת בעיות של ורידים מתוחים, תחושת נימול וכאבי רגליים. שטיח טורמניום בנוי מ-60 אבני טורמניום חמות שפולטות קרניים אדומות לכל חלקי הגוף בהם השטיח בא במגע, כגון בטן, הרגליים ועוד. קרניים אלו, כפי שאמרנו, מרפאות דרגות שרירים ודפוסים, חסימות בשדה דם ומגבירות פעילות תאית של הגוף. חמם ידני עשוי מ-12 אבני ג'ייל שמתחממות ופולטות קרניים אדומות. מבנה המחמם הידני, כפי שרואים, בנוי לטיפול בדלקות וחסימות של דם באזור הכתפיים והשכמות, ובכך להקלה משמעותית בעומס העצבי ולהרגשה של שחרור ורעננות. זוג רפידות תדרים וחשמליים. את הרפידות הללו מניחים במקומות שבהם רוצים להפעיל שרירים מסוימים בצורה מוגברת, כגון בטן ושוקיים. פעילות שרירים מוגברת ומאוחדת מורידה שומנים וקלורית מיותרים ומחזקת את השריר המופעל. פעולה זו דואגת לבריאות ולפעילות תקינה של האזור המטופל. הטיפול ילווה בנעימות מרגיעות ומענות המושמעות באוזניות המצורפות למיטה. יש אפשרות לתפירת המוזיקה לשיטה המשי באמצעות דיסק חונקי הנמצא במערכת מחשב המיטה. כל המיטה נשלטת על ידי השלט החכם הזה, ששולט על מגוון תוכניות טיפול, טמפרטורה של כל חלקי המיטה, אורך מסלול תנועת מערכת עיסוי עליונה, מערכת MP3, כיוון זווית ראש המיטה וזמן טיפול.